Шалом алейхем, дорогие друзья! Я бы хотел сегодня поговорить об одной теме, которая является загадочной для много-много семьи. Все ищут счастье в семейной жизни, все ищут радость в семейной жизни, много стараются, но не у всех получается. Значит, хочу вас удивить. В Тора есть ответы на все вопросы и на все виды в задания, в том числе на этот вопрос. ונשו נידלנה גלבה תורה, גלבה כי תצא, קצת היא גלבה היסוד שמנוגע זאפה וידי תורה, תמסו שסטבו את ותקאי זאפה וידי, ותקוי פראביל. ככדה פרידיוצה פסבאת לודי ורמי, מלדי לודי ורמי, ישת סטטוס כתורי אסבבשדאית צ'לווקה או צלוש בוורמי. ככדה. ככדה מלדוי צ'לווק, ז'נילסה, ססדל סמיה. ‫אסטייל פותחו פאי, ססדל סימיה. ‫פישת נמתורה שתו בעטת שלווה, ‫בוליטה סבבה שדו, ‫אסבבה שדיון עוד צלוש בעבר מי. ‫עוני ידיעות נוויני, עוני ידיעות סלוז'ית. ‫נקי יהיה לביתו שנה אחת. און דולשן ביט פולנס תיפה דום, ‫סבוי נובי דום, כתור און ססדיות, נובי סימיה, כתור און ססדיות, צלעי גוד. אשתו און דולשן תגדד ילית, ‫קברית אורה, ושימח... את אשתו אשר לקח. אונדו זן ראדת סוויו זנו כתורן אני זן נילסה. תוהא גבריתא כקדסא דיוצא נווי סמיה מידשני זנא את שתוהא איזה גאומניה איסט פזני זדניה. וניסטי ותוהא סמיור ראדסט לובוב מיר ודבולסטווה נכס. ככתא דיאליצא פר וייגוד נדה פסוויטי ציביה פולנסטי כנובם פרויקטי. כססדניה קוקריפלניה אתוי סימיה קוקריפלניה אתנשניה משדו ז'ניח איניברסטה משדו מוז'ה ז'ניח. אי סחדיה אי סטבה סוסטבו את ויבריסקי טרדיציה, ידע זה בהלכה ואתו קוי פניאט קטרון עזבה יצא השנה הראשונה. פר וייגוד אתו קוי אקסיומה. פר וייגוד את הסווי תויבי אש. ותת פרוויגוד דאז'ן, הרבותו ניאד פרבלייץ, האיס לנינא צ'וי דומה. נפרמייר רבן, ניקה גדניאד פרביל, איבו פסלניקי, ופרוויגוד פוסט לסווד בה. ובלשספוס לוצ'ה, פרוויגוד נדבלה אסתוואצה, חרושה עם אסתה, ססדה תוקרפליית את איתוי נובוי סמיה, התולכה פתו מושדה בלהד פרביל שלווה כונזדניה, התקרית נובוי אברייסקי אבשיניה ודורגוי גורד, איתא גדלי איתא ג Но если немножко подумать о логике, которая есть в этом законе о том, что когда человек только женился, мы его не берем в армию, поскольку важно для него сейчас укреплять и создать отношения внутри свою семью, это не совсем понятно. Вроде бы каждый из нас, если подумает, если, если, если логика не всегда оправдывает этого. Бывают и в жизни разные случаи, которые могут быть достаточно... ובידית אל נפתום שטו באסבבדית של אבקה, עוד צלוש בברמי, נא פרמייר. נא פרמייר, יש לי את הוז'ניה פרווי גודז'יזן. יש לי את המלדוי הטייצים, מלדוי מת. עידום היסד שעש לה בוגה טרי מלינקי ידיאטי. מאמא נושדה את צף פומש. נלזי, או סתיו התאדנו איתי ורמי. את המושב ביטלת. עשית נראות שם וז'נא ויינה זשיתה. ספייבו נרודה, ספייבו רודינה, נרוד יזרעאל, סטרנועי יזרעאל. נוקח משנה הסטווית, הפצ'מושה תורה נדומו את התקוי מלדיה המאמה. תורה ניזה פרטילה, זיית מלדוי עטיץ שמאלין ככתריו דתי מנוגדת נאי סמייה וארמי סלוז'ית. טולקה כקדם מלדוי ז'ניך. ז'ניך איניבסטה, אני טולקה שתו סבדליס ויהיו סמייו. תקדם לניך אספספנייה את התקוי פרביל. שנה הראשונה סבתו ידיע לנלזה. אשתו יסטו עם הלדה ימם, וניהודו מטרי מלין כאידייתי. אי יום ראש נעשתה ויתדנו, איתי סלושית דברמי. ככה הוא הבאתם לוגיקה, יסטי לי. בבית רז ניסלושה. פריצטהבתי סיביה. ומלדוי תשלווה קטרוני די בוג, וניבו תמרדיתי לי בלני. ממה אי לי פאפה די בוג, ניה ספסימי וחרוש למססתא יניה סדרוביה. קרומי ניבו, ניק טוני מוז'תים פמוץ'. הקקטיס אבירוש יבוא ורמי, שטובו נצטרדית, שטובו נצמא, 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 כתור נושדאי צביבו פומא שפדיארשכא, פדשימוס דיאסטורה, ניה פריש ליאסקא זאלה, ותוקי אי סלוט שזה פרישינוב זיית מלדויות של אבק סלוז'ית ורמי. ותשומת ליצ'אי עצה, סיטואציה סביאזניה, ססדניה, נובה, סימיה, איז דרוגי ז'יזניני, כתוב מיופמינלי רזניך, סיטואציה, כתוב רודי בדל ז'ני הפרא� יסי נמלוש כפדומה יתאבדם, ממושם דייטידו תקוי ויבת. אונס יס שסוטרנצת זאפה ודיפתורה. ענירא זדילאי צא נדבי צ'סטי. יס זאפה ודיפתורה מי הכניס זווה עם בן אדם למקום. תסנא שיהוויזת לספירית בוגם. משדות שלווה קם אי בוגם. סבלודת שבת נקלד לבית תפילין כושר איתא גדלי איתא גדלי. היס זאפה ודיפתור בכל יתיו דרוגי הקטגוריה. בן אדם לחברו. משדות שלווה קם אית שלווה ותיזה פבית דקתו, לפחות יתיב קטגוריה בשדור של רקע מבו גם, נאמרים תפילין. קאש די מושינא, אביאזן קאש די דין, קרום משבת, יום טוב, נקלט דבי תפילין. את המצווה כתוריה סאם דולזן דלית. הנימה גונן נימד דרוגוית של אבקיס כזה תיבוד אד את איתה זדילת. תיבוד אש אדיבה תפילין, יהיה זפלצ'ות ויעשתו דולר אבדין, יתעשת עץ אשתותים מוי פסלניק, עתיב יפלניה לתיזה פבית דלמניעה Тфилин обязан каждый человек сам накладывать. Или там, из Божьей помощи, скоро Роша Шана. Самые главные заповеди в Роша Шана послушает звук шофар. Мы, каждый от нас, мужчины и женщины, обязаны послушать звук шофар. Мы не можем попросить у друга, иди в синагога, послушай звук шофар и для меня. Нет, это не может быть. Ты сам должен этого делать. תיסאם דולז'ן נקלדה ותפילין, תיסאם דולז'ן סלושת שופר, תיסאם דולז'ן שיטת בלגס לוויניה נלולבית שטירי ודברסטניה, תיסאם ביאזן סבלודת שבת, איתא גדלי, איתא גדלי. נוכל גם לסמוטר עם הקטגוריה זאפה וידיקטור הפחות את בן אדם לחברו, משדוד של הוקאם, את של הוקאם, טעם סיטואציה נמנוש כדרוגיה. נפרימייר. יש זאפה וידע נזו ויצא ביקור חולים. יש לי מסלי שלי הקקום תת שלווקה כתור נידי בוג בליית אונלי ז'יט נידי בוג ובלניצה מי הביאזן פרווה דבי טיבו. נועט אי זאפה וידי ניב לה אי צליצ'נה. את הנישתו יעס יבו איניה אוסלי של נידי בוג הקקוי תת שלווקה כתור הבלנוי יא הביאזן סליצ'ה סברוסית סיימא ידילה יא טיפ פרווה דווי טיבו. נית. יא הביאזן אורגן איזבת פדירשקה את עמוד שלווקה. יבי וברייסקי טרדיציה ופסיך בילי, קש די אפשינה, גרופה קטרונז ויצה, ביקור חולים. עניב זלין, הסיביה, פדירשקה, היא פרוויה דווייט, היא פמוץ', בלנין. אסתניץ', ליני אפשינה. פרוסטה דלי דנגי, אתו, היא אורגנזציה, שטו בנים הגלינה, נימאט לודי, שטו בוליט את אבדילת. נתניף שטו מי קש די דוז'נה, ביאזן ליצ'נה את אבדילת. גלבנה, שטו בית דביש בודיט זדילן. נניש שטו מי ליצ'נה בונים את אבדילת. אומרה את לודי איך פחרנית את האות שבלשה ימי מי מיני אביאזן את אב הדלת? מי אביאזן מי אביאזן סמטרית נטוש טוף קש די גורה דבולית חברה קדישה. יש לי נדה נטע פז'רט דינגי, מי אביאזן את אב הדלת. נו ניקטוני אביאזן ליצ' נטע בדלת. תו ששם אתו שתוק עשה עצה ונודרי סימייה. רשדה עצה ריביונק עטיץ אביאזן דלת ברית מלאה את אביונקה וזנקו מספאפי, כתורסם, סמי, כתורסם את הדלת. נהיית און הנימה את מויל, אונפלטית מודייני. ראית את מויל, סטנוביצה, נש, נזנצ'ני, פריץ תווית, ילשתו בביפלניה דלנה, עשו עם מצווה. אילי מית שתיים שמה, ושיננתם לבניך, כה שדית שלווק, אביאזן עודשית צבאיך יחדיתי תורה. אני מבקר וכן כה שדית שלווק הוא מיית את הבדלת. נקה שדית שלווק הוא נבואי איזברמיה את הבד מן הנימה היא מלמד. מי עד היום דאתי אשכולה חיידר, אימי פלטים זה את הדינגי. איתה גווי פלניה יצא אתו עם מצווה. נתנים מצווה כתורה מסמי, ליצ'נא אביאזן נדילת כנישנא, את אבז'נא איכה ראשו שטו בקשדי יתץ. נשול ורמיה ליצ'נא זנימה אלצסה סבאים ידית מי. קשדי שבת, קשדי בסקריסניה. אילי דא שקשדי דין. נו. גלבני אביזטיל סטווה, כתורפטורה ננאס פלז'ילה ושיננתם לבניך, נירי אליזוויץ הצ'יר איזנשי לישניה וצ'סטווה. ממוז'ם ויברה את אליסם את הוודילית, אלינן נימת כבות הכתורפט בוליד לנס את הוודילית. ידומו שתובטם ליזיטת ותננש ופרוס, פצ'ומת ליצ'ה עצה. מלדיה פרא כתורדג'נס הסדצית שעשווה יהיו סימיה о другие случаи жизни. Что в этой случае жизни Тора не освобождает молодой человек от службы в армии, но в этой случае Тора освобождает. Когда речь идет указать помощь родителей, которые, не дай Бог, нуждаются сейчас и в помощь, они сейчас не их состояние здоровья, не хорошие, не дай Бог. Конечно, лучше, чтобы сам человек был сын или дочь. Но когда есть война, есть обязательства перед народом, ты можешь нанимать кого-то. Ты можешь попросить родственники, чтобы помогли. Ты можешь платить кого-то деньги, что будет этого делать. Ты не должен лично. Твоя личное присутствие в этом случае, она не настолько необходимая. И поэтому тебе говорят, иди служи в армии. Сейчас есть война, ты должен помочь. То же самое, когда есть молодая семья, маленькие дети. Жена нуждается в помощи. Но это не настолько, что только твоя присутствие здесь решит вопрос. תמרושת שננימאט, כתות הקטור אמרו לי תהיו פעמגאית. איתא גדא אנא פראידי אותת האיברמיה פקד תהיו ארמי כתות הפעמושת. נו ככתרית שידיוט וניסטי וכפלת שמיה. כקטור הגברית ושימח את אשתו רדה ואת תדולשנתי אביעזן קדש דימושינה אביעזן רדה וצבאיו ז'נו לודי דומה אשתו, יעקב לוט צוויתי, מפדיון ורסטרן, מייד פראבים סב אודך, יעקב פיל דרגוי שיפא דרק, הנדה שנה רדה וצר. נהיה דרגי, מהי דרוזייה איקלגי, והשבייטיס. את הטכנית שסקי מומנטה אינסטרומנטה כתורי פמא גאי, נו, תניה סמאי גלבנה. סמאי גלבנה ויש גברית נמתורה, תיניה מוזיה שפרידה, תניה צ'יר איזקבותה, תניה צ'יר איזקקוי את הדרוגוי ויש Это обязательство ты должен лично исполнять. Только твоя личное активное присутствие, только твоя личная активная преданность к твою жену, они, они доведут до результата весимах что. Что можно сказать, что ты ее радовал. И поэтому в такие случаи, когда надо добавить радость в дома, Тора нам говорит, ты не можешь этого передать кому-то. Ты не можешь этого делать, кроме тебя никто этого не будет делать. И поэтому на выбор между службой в армии и радовать дома свою жену, ты должен оставаться дома и этого делать. Я хочу вам что-то сказать, мои друзья. Это из заповедей. Конечно, Тора и пишет о первый год жизни, совместной жизни. Что тогда она настолько важна, что даже освобождает от службы в армии. Но на самом деле, תורה ראוי צ'ת נא ספסם ספסם דרוגו יביש. תורה ותו אינדלני גלבה עד פרבליית ויזב. קשדבה מושינה קשדי גלבה סימייה. שתו באונזנל שתו ותם גלב ניבש. רדבת סווי יוז'נו סווי יסמיו. אוני מוזת נאיתה בפלגצה נניק אבו כרומי סם סיביה. תורה ותתנא מרצפט. אי סיקרט שסלי ואי זיזן. Ты хочешь знать, как твой дом будет счастливый и удачный? Делай это все сам. Не только цветы, не только подарков, не только ресторан и даже не только крутой отдых. Самое главное, отдай сам себя. А когда ты будешь отдавать сам себя, ты увидишь, какая процветание, какой радость, ככוי אוספכה ובשה סימני סבמסני ז'יזני. ג'ליון נאמפסים טולקה רדה וצוות ז'יזן. רדה ואית דרוג דרוגו ותז'יזן יסבוז'י פומשי. אי כקדם מבודים רדה ואית דרוג דרוגו. סביש נאמפול את רדה ואת אינס. אינס נאמפסים כתיבה וחתימה טובה. חרוש אי זפיס אי פיצת איפקני גז'יזן. נחרוש שבה אינסלת קו הגודע. שבת שלום.